ג'ייסון גרינבלט, השליח המיוחד של טראמפ למזרח התיכון, יגיע היום לארץ, וגורם אמריקני מוסר כי תהליך השלום עדיין נמצא על הפרק. הוא צפוי להישאר עד להגעתו של סגן נשיא ארצות הברית מייק פנס לישראל בשבוע הבא. שלום לכתבנו המדיני, אלירן טל. שלום ליטל, ומי שמיהר לקבוע שטראמפ ואבו מאזן כבר לא, שיחכה עוד קצת. כפי שאמרת, גרינבלט מגיע הערב לישראל, ויש כמה סיבות לביקור שלו כאן. הסיבה אחת, פגישה שלו עם בכירים בקוורטט, ידונו בין היתר גם על נושא תהליך השלום, שנמצא כרגע במעין מבוי סתום, אבל גורם אמריקני רשמי אומר לי היום אחר הצהריים שהאמריקנים עדיין לא סתמו את הגולל על פתיחת מסע ומתן בין ישראל לפלסטינים בתיווך אמריקני, וגרינבלט יחד עם האנשים שלו יעשו מאמצים כדי בכל זאת להרגיע את השטח, בעיקר בזירה הפלסטינית, ובשלב הבא אולי גם להציל את הסיכוי לאיזשהו תחילתו של תהליך מדיני. גרינבלט מכין את הביקור של סגן נשיא ארצות הברית מייק פנס, שיגיע למזרח התיכון בסוף השבוע, יבקר בירושלים ביום ראשון וינאם ביום שני בכנסת. ואני שומע שמאחורי הקלעים כבר יש ניסיונות, בעיקר של מנהיגים ממדינות ערב המתונות, להרגיע את אבו מאזן ואולי גם לשכנע אותו להיפגש עם מייק פנס, או לפחות לשלוח איזושהי נציגות פלסטינית כדי לפגוש את סגן הנשיא האמריקני שמגיע לביקור חשוב כאן במזרח התיכון. יש ניסיונות בכל זאת להחיות את המסע ומתן בין ישראל והפלסטינים, למרות הנאומים של אבו מאזן בקהיר וברמאללה. עדיין לא נסתם הגולל על השיח בין הצדדים. כן, תודה רבה לך אלירן טל. אני חייבת לשאול אותך סלימן, אז יש סיכוי בכל זאת שאבו מאזן ייפגש עם מייק פנס? תשמעי, הרבה אמרו שהוא שבר את כללי המשחק, אבל לדעתי הוא עדיין השאיר פתח לתקווה, אולי לחידוש המסע ומתן, חידוש הקשר. הנתק הזה בעצם הוא זמני מבחינתו עם ארצות הברית, מכיוון שהוא היה צריך לשמוע בעציתם של מקורביו, שאמרו לו, יעצו לו ללכת וממש לפרקת, להודיע על פירוק הרשות הפלסטינית, כן. ולבטל את כל הסכמי. כי גם היום בנאום בקהיר הוא המשיך לתקוף את טראמפ, אז השאלה אם באמת הוא יתרצה. הוא לא עשה, הוא לא עשה את זה, הוא עדיין ממתין, הוא סוג של הפעלת לחץ. מתיחת שריר, הפעלת לחץ, ניסיון ללחוץ ועוד ללחוץ, על מנת אולי בכל זאת תבוא הצעה כזאת. בינתיים הוא לא יפגוש את גרינבלט, לא יפגוש את סגן הנשיא, ומבחינתו הנתק קיים, כל עוד לא קיבל הצעה אחרת שמבטלת את החלטתו בעניין ירושלים. טוב, אנחנו נחכה להגעתו של מייק פנס.